מה אתם יודעים על הבילויים של הילדים שלכם? מה הם באמת עושים כשהם אומרים שהם יורדים לעיר או יוצאים להסתובב עם חברים? אנחנו העברנו לילה אחד במרכז העיר ירושלים במהלך חופשת הפסח, ונחשפנו לשיטות העדכניות להרים על החוק שאוסר על מכירת אלכוהול לקטינים, וגם לקוקטייל הקטלני שנמצא בכל פינה, אלימות, גזענות ואלכוהול. ילדים טובים ירושלים, גרסת 2011. אלימות היא התנהגות כוחנית, פיזית, מילולית או פסיכולוגית, תוך כדי פגיעה או כוונה לפגוע באחר. תופעת האלימות מתרחשת בעיקרה בימי הבילוי של בני הנוער, סופי השבוע והחופשים. אלימות בני הנוער היא תופעה אשר ממדיה הולכים וגדלים, והיא בעיה אזרחית מכיוון שהאלימות פוגעת בזכות לחיים, ביטחון ושלמות הגוף של כלל האוכלוסייה. עוברי אורח מושפעים מהאלימות הרבה, בליינים ובעלי עסקים באזור. צריכת אלכוהול הינה גורם מרכזי להתנהגות האלימה של בני הנוער. אלכוהול משבש את פעילות מערכת העצבים, גורם להתנהגות אימפולסיבית ופוגע בכושר השיפוט. יוסי! מה אמא? יוסי? כן? יום חמישי היום, אתה לא רוצה לבלות קצת בעיר? לא אמא, לא רוצה, מסוכן שם. מה? למה? מה מסוכן? הנערים מסתובבים שיכורים, הם אלימים, אני לא רוצה, אני מפחד שירביטו לי אמא. טוב, בסדר חמודי, אני אכין לך שוקו חם. תודה אמא. אז מה עושים? יש לתמוך בחקיקה נרחבת בנושא, הגבלת מכירת האלכוהול בפיצוציות והגברת האכיפה. יש להגדיל את התמיכה הכספית והמשאבית בארגוני הסיוע השונים. והכי חשוב, שכולנו נהיה מודעים לתופעה ונפעל למיגורה.